חדר גדול, הייתה את החדר טעם. ו... כן, על פי סקר של מאגר מוחות שפורסם באתר וואלה. וואלה. כן, וואלה. 58% מהציבור הישראלי טוענים שהתקשורת הישראלית עוינת לראש הממשלה. 44% מהמבוגרים מסכימים לטענה שהתקשורת עוינת לנתניהו. בקרב הצעירים 38% מסכימים לטענה שאת... לדעתי זה, זה דווקא אצל הצעירים זה אפילו יותר גדול. עוד בסקר 56% מהאנשים סבורות שהתקשורת מייצג תמונה אמיתית של הטרדות מיניות. אגב, הטרדות מיניות, סתם, לא הזכרנו באייטם הקודם על דוברת המשטרה, אבל אני פשוט, זה פשוט לא בורח לי, כי אמרה היום בראיון לקלמה לימסקין, היא גם אמרה על הקצינה לצדיק, שיושבת בבית בעקבות ההתאמרות של המשטרה בה, היא כתבה שהיא צריכה להגיד תודה שהיא יושבת בבית בחופשה ומקבלת... ומקבלת כספי ציבור על חזה, אבל זה ככה קפץ לי. את צריכה לדעת נגד מי להתלונן. לא, לא, בדיוק, אז לכן אני לא אוכל את הדברים האלה. הופתעתי רית מהנתונים. אני לא אוהבת סקרים כאלה של מה הציבור חש, הנסקרים חשים, הנסקרים יודעים. אני אוהבת למדוד דברים. כי הציבור לעתים יכול לחוש כל מיני דברים. אני יודעת, אלי ציפורי, נדמה לי, עשה בגלובס, עבר על משהו כמו 4,000 כתבות בוואלה, כן. בשביל לראות האם היו עוינות או אוהדות לנתניהו, ושם אתה יודע, יש נתונים, הוא היה מאוד הוגן, חלק הוא לא חשב שזה ברור חלק... ברור שהם לא אוהדות, הרי הם חוקרים אותם, הם טוענים שהם צעקו לא, על הוואלה, שזה לא, לא, שהם שמאלנים, הרי כאילו, זה הטענה. כאילו, מה אנחנו עושים? זה אגב, טענת הציבור... טענת שוחד מוזרה. הציבור כן. יכול לחשוב שאוין או לא, אין תפקידה של התקשורת, הוא... לסקר בצורה הגונה ו... אז הציבור לא חושב יריב, הציבור לא חושב שהתקשורת הגונה. אני שמח על הסקר הזה, כי התקשורת לא צריכה לאהוד לא את נתניהו ולא את בוז'י הרצוג ולא את אבי גבא, היא צריכה להקשות על כולם, ואני לא חושב שהיא עושה הנחות, כן, כן. כן, מאוד מקשים על כולם. אם היינו שואלים את הסקר הזה בתקופת אהוד ברק, האם התקשורת אוהדת אהוד ברק, התשובה הייתה חד משמעית לא, ובתקופת אהוד אולמרט, האם התקשורת ידיעות אחרונות אחרונות וגם בין כספי במעריב, שתי העיתונים הגדולים אבל, וגם אבל בארץ האלו. אבל בוא תעשה את הסך הכל, קנה לראשי הממשלה שגם היו כאן מהשמאל, התקשורת אוהדת או לא אוהדת מעשי, לא אישי. עיתונאים הם אנשים ישרים. כן. עכשיו בגלל שכולם מצביעי שמאל, לא כולם, הרוב המוחלט מצביעי שמאל, אז הם מביאים את עמדותיהם, עמדותיהם זה נגד ראש הממשלה, ולכן הם תוקפים את ראש הממשלה, הם פשוט היושרה שלהם יוצאת שמה, השבוע הייתה את הדוגמה הכי טובה, זה נגר. אני ראיתי ביום ראשון, ועידת ידיעות, לא, אני סתם, אני אומר, אני מזכיר לכולם, ידיעות אחרונות, שער ידיעות אחרונות מה היה, ועידת הישגים לישראל. למחרת קראתי את הראשי מוסד המדינה הלכה. קניתי כרטיסים לברלין. אבל מה אתה רוצה מידיעות? היום... אני רוצה מאוד מידיעות. אגב, אני יודע, אני זוכר מה פה... אגב, נתניהו מתראיין לידיעות, נתניהו מתראיין לתקשורת, הוא מחליט את התקשורת. אפשר, יריב, זה יפה מאוד מה שאתה אמרת. אני חושב שאין ראש ממשלה בישראל שהותקף ככה על ידי התקשורת הישראלית, נרדף והעלילו עליו עלילות, כמו נתניהו. אני התארחתי אתמול בערוץ 10. ירון לונדון אמר לי על ערוץ 20, מה אתם תעשו? למה אתם מתים? אנחנו אובייקטיביים. אמרתי לו, אדוני, אתה יכול להראות לי פעם אחת שערוץ 10 אמר על נתניהו בשנים האחרונות, פעם אחת שנתניהו עשה משהו טוב, אתה יודע מה ירון לונדון עשה? הוא התחיל לחפש בדפח. אז אני יודע יותר טוב ממנו. אני גם מחפש בדפח. אני יכול להגיד לך שעל דברים מדיניים שנתניהו עשה הוא מקבל קרדיט, ותן לי אתה עלילה אחת, דבר אחד שנאמר נתניהו ולא היה ולא נברא. אבל עובדה שיש חקירות. תגיד לי, אני שואל אותך שאני אין חקירה זו עובדה. חקירה יש לי, אבל עם אנשים הכי קרובים לנתניהו. אבל אדוני, החקירה של הצוללות, היועץ המשפטי לממשלה, ומערכת האכיפה החוק אומרת, אתה שאלת דוגמה, הם אומרים כל הזמן, נתניהו לא קשור לצוללות, וכל השנה האחרונה ראינו את נתניהו. הכיס שלו מול חומר. אתה
רצית דוגמה קונקרטית. ולא נפרק כלום. לחלוטין. אתה זוכר את סיפור מכירת הצוללות למצרים? אתה זוכר מה אמר אביב דרוקר בזמן שהוא סיפר את זה? הוא סיפר איך מכרו צוללות למצרים של מורסי. אבל הצוללות לא נמכרו למצרים של מורסי. הגרמנים מכרו אותם, כי בתקופת מורסי נתניהו נלחם כארי נגד זה. הם נמכרו, כמו שהיה ב-2011, למצרים של אסיסי. אבל זה לא עלילה, יכול להיות שהיו טעויות בה. לא, זה לא טעות. לא, כי ביקשו ממנו לתקן, והוא עד היום לא תיקן. בתקשורת. אגב, אני...